היה ביום שלישי לשבוע. וזה היה י' כסלו, בשעת בחודש כסלו. וזה היה כשאמר טילים, זה פסוק פה זה בשולם נפשי, ולפני שהזכיר פסוק של אחרי זה, ואז יצא בשולם. כל אחד שלמד, אפילו יודע את הספרים שלו על התניא, יודע עד כמה היה מדויק כל מילה. מה שאלתרעב כותב, כאילו כמה סימנים, מתי הייתה הגולה שלו? כותב שהיה ביום שלישי. יום שלישי שהוא כבר בכיתה. גם כן הוא כותב שזה היה י"ט כסלו, יום הילול הרבי שלמד במדרש. כתוב כאן. וחוץ מזה שהיה כשקרא פסוק קודם של המסע. כל פרט שהוא כותב, זאת אומרת, מה הייתה הגולה שלו? הגולה שלו הייתה, זה לא היה בתור איש פרטי עשו אותו במסע, זה היה בתור המייצג של תורת החסידות. ועד הגולה שלו הייתה גם כן הגולה של חסידות. אז הוא מרמז כאן במכתב הזה, מה העניין החסידות? מה העניין הגולה של חסידות? מה החידוש כאן? אז הוא אומר שלושה דברים. הוא אומר שזה יום שלישי בשבוע, יום שלישי שהוא כבר בכיתה. גם כן אומר, והיה יום הילול של המגיד במדרש. מה שאומר יום הילול של המגיד במדרש מובן, הוא היה תלמיד שלו, ומסר נפשו על להפיץ את תורת רבו, המגיד במדרש החסידות. אבל מה נגיע כאן, שהיה יום שלישי שהוא כבר בכיתה, שזה היה, שאמר הפסוק פה בשלום נפשי. ועוד מדגיש שזה היה בדיוק